ירם אך אדוני אליו ולבת אש בתוך הסנה ויר והנה הסנה בוער באש והסנה איננו עוקד. בדיוק בשבת הזאת קראנו בפרשת שמות, בא הרגע הדרמטי שבו אלוהים מתגלה אל משה מתוך הסנה הבוער. I am here. Put off thy shoes from off thy feet. כיום הסנה יכול להתגלות לכולנו, הודות לאיש הזה, חיים ברגר, שזיהה אותו לפני כמעט 20 שנה בדרום הנגב. אנחנו נוסעים עכשיו עד להר חריף, שם נעלה על כביש הגבול, כביש 10. זה זהר הכי חזק שראיתי אי פעם, זה זהר בפעם הראשונה שראיתי את זה. כמו להבה כזאת על הסלע, ששורף את הסלע. אני הייתי בטוח שמה שאני רואה זה לא אמיתי, כלומר זה משהו שאנשים עשו, או מישהו משחק עם איזה מראה פרוג'קטור, או מעיל כזה זוהר של איזה של מישהו שעף ברוח. רק כשהתקרבתי והסתכלתי משקפת הבנתי מה אני רואה. אם נתבקש, רובנו ודאי נדמיין סנה בוער כך, מעין שיח שכזה שעולה באש אבל לא נשרף כולו. יכול להיות שהסנה שברגר ראה הוא אותו סנה שמשה ראה? ומה זה בכלל סנה? סנה בוער. מה פירוש המילה סנה? האם זה שיח? האם זה אבן? מה זה סנה? פרופסור עמנואל ענתי, ארכיאולוג בעל שם עולמי, הוא שנתן השראה לתיאוריה של ברגר. יותר מ-70 שנה הוא מסתובב בנגב, ולפני כמעט 40 שנה הוא קבע שהר קרקום, הר נידח על גבול מצרים, הוא למעשה הר סיני שבו משה קיבל את התורה. לפי התיאורים התנכיים, זה המקום היחידי שבא בחשבון, אין ספק, שזה ההר שמתואר בתנך כהר סיני. ענתי הצליח לשכנע אפילו את הוותיקן כי קרקום הוא סיני. כשהוא מגיע למרגלות ההר, הוא מתקבל כמו גדול הסלבים. בפעם הראשונה אני הייתי איתך לפני 15 שנים. כן. עד עכשיו זה עושה לי טוב מאוד. אז תודה רבה לך. תהיה לך אריכות ימים בבריאות עד היום האחרון על כל המפעל החיים שעשית. אל תדברי על היום האחרון. נדבר על היום האמצעי. מה נעצור תמונה איתך? בבקשה. ארכיאולוגיה, אז ככה, אתה יודע, כל טוב, בהצלחה, שתגלי עוד איזה סיני. ענתי אולי סופרסטאר בחרקום, אבל רוב החוקרים סבורים שזה לא סיני, והוא בעצמו לא בטוח שמה שרואים בראש ההר הוא הסנה הבוער. אם זה הסנה בוער, זה... אני לא אומר לא ולא אומר כן. יכול להיות. אני מבין שזה מושך את הקהל להצלחה. כל מי שפה היום. יותר מכל דבר אחר. נכון. זאת אומרת, זה דבר שתופס. שיווקית, אתה אומר. כן. יש הרבה חירבות בארץ שלולא הסיפור שלהן אין כלום ושום דבר, ואתה רואה כמה סיפור משמעותי. הדוגמה של הר קרקום היא מאוד מעניינת בהקשר הזה. זה הר מאוד מאוד מבודד בנגב, אולי הכי מבודד, שלולא הסיפור ספק אם בכלל מישהו היה מגיע לשם. אבל בזכות הדבר הזה שזה הר סיני ותופעת הסנה הבוער, אז זה מושך מאות מטיילים מדי שנה. זו תיאוריה שבעיני החוקרים וגם בעיניי עומדת על קרעי תרנגולות. טוב שיש אנשים שלא מאמינים, אחרת הוויכוח היה נגמר, וככה הוויכוח מתמשך. בסופו של דבר אני בטוח שכולם יהיו משוכנעים בזה. זה לא משנה מה אחרים חושבים. אחרים לא עסקו במחקר על ההר, אין להם את ההבנה של הדברים האלו, אין להם את ההבנה מה זה מדבר. ההר שבמחלוקת והסנה הבוער משכו גם אותנו כמו עוד מאות ישראלים. הדרך להר ארוכה ומסובכת. הכביש של הסנה לאורך הגבול עם מצרים סגור כבר 10 שנים מאז מתקפת הטרור מסיני. הוא נפתח במיוחד לכבוד היום הקצר בשנה, ואנחנו צריכים להספיק להגיע עד השעה 12 כדי לחזות בפלא. בעצם נוצר פסטיבל הסנה הבוער, אפשר לקרוא לזה, וזה הכל בגללי. אנחנו יחסית ציפור להר קרקום. נכון, נכון. הסיבה שאנחנו פה, כולנו, גם היהודים, גם מוסלמים, גם הנוצרים, זה בגלל מה שאנחנו הולכים לראות היום, בגלל ההר הזה. יש משהו במדבר שגורם לאנשים להאמין.
וכאמור, הרבה אנשים מאמינים לסיפור של הסנה. אפילו יש פקקים בדרך להר. יאללה, ברגל כבר נקפר. אנחנו מתחילים לעלות להר בהתרגשות, כשבינתיים פסטיבל הסנה הבוער בעיצומו. אחרי עלייה של כשעה על הר קרקום, לוחסן סיני, אנחנו מבחינים בו מרחוק. זה בוודאי לא שיח שעולה באש, יותר כמו חור בסלע שהאור מאיר את שוליו בצבע זהב שמימי. ויאמר משה, אסור אנא ואראה את המראה הגדול הזה, מדוע לא יבער הסנה? גם אם זה לא הסנה של משה, זו עדיין תופעת טבע מרהיבה, שבזכות המיתוס והסיפור, הוציאה מאות ישראלים לטייל באמצע שבוע גשום במיוחד, להר נידח ושכוח אל על גבול מצרים. אין כמו לגימת קפה מעולה, מול האפקט היפה הזה, הייחודי בעולם, של סוקולד הסנה. באמת, איך אומרים, השתבח שמולד. מי חלם שבתוך הסופה הזו, כשבצפון גשם, ושלג בחרמון, ואנחנו פה בשמש מושלמת. ההר המופלא הזה, הר שנחשב באחד המרתקים בעולם, הר קדוש. לא יודע, אני באה במיוחד, אני חיה בשביל זה. ואני כל שנה ב-21 בדצמבר פה, no matter what, ואני מרגישה קדושה מסוימת, מאוד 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 גבוהה על, במקום הזה. ההתחברות היא טרנסדנצלית, זה הר סיני, קראו פה ניסים, לא מהעולם הזה, והניסים שקרו פה לאורך השנים האחרונות מאז הגילויים הם בלתי נגמרים. אחד מהדברים המעניינים איך שמשה רבנו הגיע לסנה, הוא היה רועה צאן, ואחד מהכבשים ברח לו, פשוט ריחם עליו, הוא רץ אחריו עד שהוא הגיע אליו, ואז היה לו את המראה של הנבואה של הסנה, ובחזור הוא לקח את הסנה על כתפיו וחזר איתו. אז הקדוש ברוך הוא אמר, אם אתה כזה רחמן, אותך אני צריך שיהיה מנהיג בכלל לעם ישראל, לרחמנות שלו. אבל זה לא נראה לי בכלל המקום ששייך להר סיני בכלל. אבל זה אחד מנפלאות הבורא.